Endless Roll Trick Tips. הלן חבר'ה, ברוכים הבאים לטריק טיפס. אני דני מהטים של Endless Roll, והיום אני אלמד אתכם לעשות רוטו. אז יאללה, בואו נתחיל. אז התרגיל עצמו מורכב מסירים של וויפ ובר ומקפיא ככה. אז למתחילים שבינינו אני ממליץ קודם כל להתאמן על וויפ ובר. אחרי שלמדתם וויפ ובר, אני ממליץ לכם לעשות את התנועה בפלט בצורה הזאת. טוב, אז יאללה חבר'ה, בואו נעבור לסקייט פארק.